בוקר טוב תלמידים יקרים. לפני שאנחנו מתחילים את ההרצאה בנושא השואה, אני מבקש לדעת מי מכם שמע על חסידי אומות העולם. תצביעו גבוה. ומי מכם שמע על יהודים שהצילו יהודים בתקופת השואה? בארץ יש את העניין הזה של חסידי אומות עולם. הם מקבלים את המקום שלהם, אבל יהודים שהצילו יהודים, הם פשוט כאילו זה מובן מאליו. ואנשים, הם סיכנו את חייהם, באמת סיכנו את חייהם. אחד הסימנים, זה יד ושם, מכיר בחסידי אומות עולם, ולא עושה שום דבר, ביחס ליהודים שהצילו יהודים. בשנת 2016, הועלה רעיון להפיק סרט דוקומנטרי על התופעה ההיסטורית של יהודים שהצילו יהודים בשואה, במטרה להנחיל את מורשת הגבורה וההצלה היהודית לדורות הבאים. המפגשים המרגשים עם המצילים והניצולים היהודים בארץ וברחבי אירופה חשפו בפנינו את עוצמתם, גדלות נפשם וגבורתם של המצילים היהודים. את ירדנה ארזי כולם ודאי מכירים. אז למה התחלנו את הסרט עם תמונה של ז'ורז' לואנג'ה? לפנינו סיפור מרתק על משפחתה של ירדנה, שוודאי כמעט אף אחד לא שמע עליו. אני לאט פורחת בין סלעיך, כמו איילה טועה בערבה. אמא שלי נולדה למשפחת לואנג'ה, והיא הצעירה מתוך שבעה אחים ואחיות. היא בעצם נולדה כפאנצ'ר. האמא שלה הייתה בת 42 כשהיא נולדה, והיא ילדה לא מתוכננת. לצערי הגדול, הרבה שנים לא ידעתי, כי את יודעת, הייתי עסוקה בלהיות ילדה, פחות הייתי עסוקה בחיים שלה, והיא נפטרה כשהייתה בת 64 בשנת 94, ולצערי הרבה שאלות נשארו תלויות באוויר, והרבה אינפורמציה קיבלתי מתמר ומשאר המשפחה. כשפרצה המלחמה, הם גרו בשטרסבורג, ואז העיר עצמה העבירה המון המון תושבים אל מרכז צרפת. פשוט הבריחה אותם. ושם הם גרו, עד כמה שאני יודעת מהסיפורים, גם של תמר וגם של המשפחה, הם גרו על יד בית חרושת לחומרי נפץ. ומאחר והייתה צעירה, אז אבא שלה אמר, טוב, נשלח אותה לאחותה הגדולה, לפני, שגדולה ממנה ב-13 שנה בערך, או 15, אני לא זוכרת בדיוק, אבל גדולה ממנה, נשלח אותה אל האחות שלה, שם היא תהיה בטוחה. ומה שהם עשו זה שמבלי לדעת, הם בעצם שלחו אותה לתוך גובה האריות, ללא הארי, כמובן שהם לא ידעו, ושם היא בעצם גייסו את המראה שלה, ואת העובדה שהייתה צעירה מאוד, לתנועת ההתנגדות הצרפתית. So he decided to send Yvette to my mother's place. My mother lived at this time in Lyon, that was her base from Lyon, and officially she was a nurse. Yvette arrived in Lyon with wonderful long hair, blonde long hair. She was a beautiful girl and with wonderful hair. There was a woman in Strasbourg which became later a tremendous fighter, resistant. Her name was André Salomon. She went to see my mother and to tell her, we need you. When she had to transport money, it was always an immense danger because the German soldiers were also always looking for this kind of thing. So she decided Yvette should have been 12, 13 years old, that she will hide the money on the body of Yvette under the clothes. התפקיד של אמא שלי במחתרת היה בעצם סוג של בלדרית. לנסוע, ללוות את הילדים ברכבת, להשגיח עליהם, כי כאילו עוד ילדה, קצת בוגרת, הם יותר קטנים, אבל בגלל שהיא בלונדינית עם עיניים כחולות, אז היא נראית מקומית, היא נראית או צרפתייה או גרמניה,
ולשאת עליה כסף. זאת אומרת, היא על גופה נשאה כסף והשגיחה לילדים שלא יסגירו את עצמם. זה היה מאוד, תפקיד מאוד מאוד חשוב שהיה לה. זאת אומרת, אני זוכרת שהיא סיפרה לנו שיום אחד שהיא הייתה, ליוותה קבוצת ילדים ברכבת מצרפת לשוויץ, הילדים דיברו במבטא יהודי, משהו שנשמע יהודי, והיא נורא נורא נבהלה, ופשוט אמרה להם לשתוק, והיא הייתה, הרגישה מאוד אחראית, למרות שהיא הייתה בעצמה ילדה, היא הרגישה מאוד מאוד אחראית עליהם, כי הם כמעט הסגירו את עצמה במבטא קצת יהודי שהיה להם. הגרמנית שלה הייתה טובה, של אמא שלי, כי היא דיברה עם ההורים של הגרמנית, אז הגרמנית שלה הייתה טובה, והצרפתית שלה, כמובן שהצרפתית שלה הייתה מושלמת, אז, אבל הפחד הנוראי שלה שהילדים יסגירו, והאחריות שלה כילדה, על זה היא דיברה, לאחריות שלה כילדה על ילדים, על ילדים קטנים אחרים. Yvette was perhaps one of the youngest resistance of France. My mother used her. צערי הגדול, אני לא יודעת, אני יודעת על האחים שלה, אני יודעת שהאחים שלה היו גיבורים, אני יודעת שהאחים שלה היו מאוד פעילים, אבל עליה, על עצמה היא פחות דיברה, אולי היא דיברה עם החברות שלה, עם האחיות שלה, איתי היא פחות דיברה על זה, לצערי הגדול מאוד. שסוי השוויף דלזס, דלזס, שסוי השוויף קיה אנטנדו, או 1925, אנטנדו על הרדיו כוונת נטר, die Juden, ich werde sie ausrotten. Les Juifs, je les exterminerai. En 25, la guerre était en 40. Il a préparé l'Allemagne pour faire la guerre, mais pas, il a fait la guerre uniquement pour tuer les Juifs. Hitler n'avait pas de but politique. And I think that this is something that made explode something in George. He was aware, 15 years old, he was aware something very, very strong and dangerous will happen. Eh bien, je suis devenu résistant à ce moment-là, parce que j'ai cru, je l'ai cru. J'ai dit, cet homme, il va faire. Et je me suis préparé dans la tête. Je suis devenu sportif. Je suis devenu ingénieur, je suis devenu professeur de gymnastique. J'ai fait tout ce qu'il fallait pour que les Juifs puissent résister, survivre, survivre. André Salomon was already working for an organization that is called OSE, a very important and fantastic organization. Her specialty was to take care of Jewish children, blessed or without parents. So she told my mother, she asked her to work for OSE, and first of all, my mother was 40 to 42 in this hotel, let's say hotel, but in reality it was a camp. In summer 42, this hotel was closed, and everybody was sent to Camp des Milles, to the real camp. And my mother went with them to the camp. She didn't want to leave the people alone. She was went with them to the camp, and she was interned there as a nurse, a Jewish nurse. My mother saved, and this is a number that is certified by OSE, more than 400 children. She didn't lose one of them. That was for her the biggest salary that she could get. She did not lose one of these children. הילדים היהודים שהועברו לקרבת הגבול בין צרפת לשוויץ שיחקו יחד עם המורה לספורט, המורה לחינוך גופני, ז'ורז' לונג'ה, ובמסווה של משחקי ספורט תמימים, הוא העביר אותם בחשאי את הגבול, כששומרי הגבול לא שמים לב. J'étais l'ami des Italiens. Les Italiens m'ont dit, tu veux sauver... Parce que qui ont sauvé? Nous avons sauvé les enfants, pour la Suisse, les enfants religieux, des enfants qui ne voulaient pas être cachés chez des goïms. Les enfants, nous avons caché des dizaines de milliers d'enfants chez des paysans français. On leur a dit, on vous paye une pension. On vous paye la pension, ils sont gentils,
garder les ils vont à l'école, ils font ce que font les autres enfants. Et les enfants sont devenus des goïms. J'étais un résistant juif. Il fallait sauver des vies juives. When Buchenwald was liberated, something absolutely unbelievable. More than 900 young people. How could 900 children or young people, only boys, survive in a concentration area? It was unbelievable. And Ose took care of the children. A lot of them were brought away, or they said they want to reach family, or to the United States, or to Palestine. And more than 250 were so sick that you couldn't move them. So Ose decided to send a nurse there to take care of them. And this nurse was Fanny Loinger, my mother. My mother organized a train to take these children to Switzerland. Ose had four sanatoriums in Switzerland, and she took them to Switzerland. The mother of Marcel Marceau was the sister of our grandmother, and they were also born in Strasbourg. Oh, c'était mon cousin. C'était le fils à une sœur à ma mère. C'était un garçon merveilleux. Il est venu ici beaucoup. Il m'aimait, je peux vous le dire. Il est venu ici tout le temps et il ne m'a jamais quitté. Je l'ai vu jusqu'à sa mort. Marcel Marceau, he started his art already because he had seven cousins. And the first thing the family Loinger remind that he was doing the marionette, you know, dolls. And Marcel started already to work also for Ose in the children's home, which were, I said again, open. It was very known. At this time, this children's home were very known. And he was art professor for the children in the Ose home. Marceau était un artiste, un génial, génial artiste. Alors, il a été dans le monde entier, il a été célèbre dans le monde entier. Il venait beaucoup ici, c'était mon frère, en quelque sorte. Il m'a même, avant de partir, avant de devenir le grand artiste, il m'a aidé pour les premiers groupes d'enfants que je passais en Suisse. Alors je lui ai demandé à Marceau, je lui ai dit, écoute, je vais avec un groupe d'enfants à la frontière. Ils ont peur, ils n'ont plus leurs parents, ils sont difficiles. Alors viens avec moi, tu fais le clown, tu fais l'idiot, ils savaient s'occuper, ils savaient jouer avec les enfants. And from in 44 he integrated the French army, and he was participating on the liberation of Strasbourg. את מרסל מרסו בטח, הוא היה בארץ, הוא ביקר אותנו, ואני זוכרת שכל הרחוב ארלוזרוב בחיפה, הוא היה כל כך מפורסם, והוא ביקר אותנו, ופשוט כל הרחוב עמד על רגליים, וראינו הופעות שלו, ואת יודעת, בשבילנו ילדים חיפאים, לראות פנטומימה מהעולם, מה שנקרא, זה היה מדהים. The brother of Marcel was a very big fighter, resistance also, but not in the Jewish resistance. They asked him to build up a Jewish unity of 60 people, only Jews, but they were integrated to another underground movement. And it was a very important group. I know that Germans were looking for him. They tortured somebody to found him because he was such a big resistant. It was a really very huge man. Nous avons tout réussi ce que nous voulions. Quand les Italiens étaient là, oui. Il faut le savoir, les Italiens étaient des frères. Mm-hmm. Ils nous disaient, ils haïssaient les Hitler. L'armée italienne haïssait Hitler. Ils haïssaient Mussolini.
Ça c'est le président de la République qui est venu chez moi. Ici, il était assis là. Et ça, c'est le grand rabbin. Alors, président de la République, Jacques Chirac. Monsieur le président, j'ai le très grand plaisir de vous annoncer que j'ai décidé par un décret cette prestigieuse distinction que j'ai tenue à vous discerner sur la réserve présidentielle. Récompense un résistant qui a sauvé des centaines d'enfants juifs pendant la guerre en les faisant passer en Suisse. Elle récompense votre courage, votre générosité, votre dévouement. Elle recommence les services. There was also the bigger sister of my mother and of Yvette, Emma. Emma also in the Hatikva, like Georges, like Maman, like all the children beside of Yvette, who was not born at this time. Also Hatikva, Zionist with all her blood. And what she did already, 38, 39, when German young Jews arrived from Germany on the bridge between Kiel and Strasbourg. Kiel is the German city of the other side of Strasbourg. When they arrived there, she helped them to come to the other side. She spoke German, of course, and she helped these German Jews to come to the other side, and she brought them two people to where to hide and where to go on. Then she worked together with the Baroness of Rothschild to take care of. She built up a house to where they could bring the children. She also worked there to take care. There were a lot of Jews also there. פער בין ג'ורג' ואנג'ל לאימא שלי בגילאים הוא בערך 18 שנים, משהו כזה. זאת אומרת שהיא נולדה, היא כבר כאילו לא הכירה אותו בעצם, הוא כבר יצא, עזב את הבית, הוא כבר היה מחוץ לבית. והיא תמיד הסתכלה עליו בהערצה, ואת ההערצה הזאת היא העבירה אלינו. כי הוא גם היה גיבור מלחמה, והוא גם היה פעיל מאוד, אפילו לדעתי, שושו ישראלי גם, עד כמה שאני יודעת שמותר לגלות, וגם היה איכשהו קשור לצים, הוא עבד בצים, וגם עם האונייה אקסודוס. זאת אומרת, הצטייר לנו דמות של גיבור, גיבור מלחמה. אני יודעת שכל המשפחה, גם מרסל מרסו, וגם פני, אימא של תמר, וגם אמא, אחות של אימא, וגם ג'ורג', הם כולם עסקו בהצלת יהודים, והדבר הזה לא יודעים אותו בארץ. זאת אומרת, בארץ יש את העניין הזה של חסידי אומות עולם, הם מקבלים את המקום שלהם, אבל יהודים שהצילו יהודים, הם פשוט כאילו זה מובן מאליו. ואנשים, הם סיכנו את חייהם, באמת סיכנו את חייהם, הם מידרו אחד את השני, גם לא ידעו אחד על הפעילות של השני. ואני, את יודעת, אני לפעמים מנסה לדבר עם עיתונאים ישראלים, מספר להם את הסיפור, יש לי דוד בן 108, הוא גיבור מלחמה, וזה לא מעניין את אף אחד, זה פשוט כאילו מוזר לי. רבבות של ילדים חייבים להם את חייהם. זאת אומרת, יש כאן הרבה מאוד ניצולי שואה שחייבים את חייהם לאותם יהודים שבעצם עסקו בהצלתם. ההתעלמות כואבת. ההתעלמות כואבת מפני שיש כאן אנשים שבאמת תרמו, עשו, ורק תדעו על זה. זאת אומרת, בואי לא נבקש שום תעודה ושום מחיאות כפיים, רק תדעו, זה הכל, שהיו כאלה אנשים, ועדיין הם ישנם, הם קיימים, ושעשו הרבה מאוד, וגם עזרו מאוד להקמת המדינה, מעבר להכל, גם זה היה שם. Something like 20 or 25 years ago, George wrote with friends a book where he put more than 600 names of Jewish resistance. It is for France, I can only speak about France, the first time that after this book that people spoke about a Jewish resistance. This is really the work of George and his friends, mostly of George, because he is really the motor of this. And since then, the Jewish resistance is recognized by
the French government, the French resistance, as a member of French resistance. After the war, there was a family happening. Georges and my mother, they spoke together, of course, and one asked the other one, what did you do during the war? And they found out that they were working during the war for the same underground movement, Garel, for the same, that they met also the directors, the same people, and no one knew it from each other. What made that the Loinger family felt so close and shared this time was perhaps this was the moment where it came out. After the war, my mother continued to work for Joint and UNRWA, for OSE, and she accompanied the children from France to Palestine, later Israel in 48, and to help them to settle down in Israel. Very, very important that people know what women did. Women were so fantastic during the war. It was not only my mother. Ose gave in near Paris, in Créteil, a house for children in the name of my mother. But when what I said at this time, 2-4 years ago, other women also could have had the same honor, because women were absolutely fantastic during the war. I hope that my mother is there in the sky, and then that she hears it. I'm even sure that she saw it, that she hears it. דיברת על משפחת לואנג'ה, על כושר הלחימה והתכונות שהתגלו, אבל זה גם עבר לדור השני, הבן דוד של שתינו, דני לימור, הוא בעצם זה שהעלה את יהדות אתיופיה לארץ מסודן ומאתיופיה, ואני חושבת שאנחנו יכולות להיות גאות בעוד גיבור לאומי לא פחות משאר המשפחה. I think, and I told him what he did for Jews now and for Israel, you can compare it with everything that all the Loinger family did during the war. Danny does it now, or did it in the last time, for Jews and for Israel. בערב יום הזיכרון לשואה, פרופסור יהודה באואר אמר שטיפוסים העם היהודי, שאנחנו מכבדים חסידי אומות העולם, ולא את היהודים שהצילו יהודים. המקום של המצילים לא יהיה נפקד. כן, שהם גם יוזכרו בחוק, שהם יהיו מבין הקטגוריות של האנשים והפעילים שחובה על יד ושם להזכיר אותם, להיות להם גם יד ושם. אני פועל באופן כמעט יומיומי לנסות ולשנות את חוק יד ושם, שיוזכר הסעיף שאמרתי לך, ושתעלה הכרה ושתעלה הוקרה ליהודים האלה. אנחנו מבקשים שבחוק, בסעיף 10, יהיה מקום מיוחד ליהודים שהצילו יהודים, כמו גם ליתר מאפייני הגבורה שמופיעים בחוק. ואני מרגיש שאני נלחם על כבודו של העם היהודי, על כבודם של יהודים שהצילו יהודים, ועל פרק נכבד בהיסטוריה היהודית של עם ישראל. הגיע הזמן שאנחנו, כחברה אנושית, וגם באופן רשמי, שמדינת ישראל תדע, תמצא את הדרך לומר, תודה לאותם יהודים שעשו למעשה את הדבר המובן מאליו, שאיננו מובן מאליו, להציל יהודים בשואה.